איתי משולם מזהיר. בזמן האחרון זה תפס לי את הראש, למה כולם ניסו את השני לכבוש. הפגנות הבלגן, כאילו פה זגן, וואלה שבו לדבר, די להיות תדר. חזס כבר לריב, צרו את העניינים, אולי תשבו לדבר כמו שני אנשים בוגרים. שמאלני נגד ימני, אח נגד אח, וכל השיט הזה כבר זרק אותנו לפח. מה היה עוד לעשות, חוץ מהפגנות? בואו נתחיל לדבר ולא נרים מכות. על מה? כן כן, לא משנה ווין ננתסה כן. מספיק, בואו נשלים שכולם יראו שאנחנו ענקים. וואלה כן, זה קורעת הלב, יהודי נגד יהודי וזה רק יותר כואב. כולנו פה אוכלים חרה, אז יאללה קדימה בואו נתאחד, נחבק כל יהודי חיבוק כואב, למה ככה ננצח כל אוהב. כל היום החדשות היו עסוקים בהפגנות, השמאל נגד הימין, הימין נגד השמאל. הוא אמר שלא יעשה מילואים והשני אמר שעשה בזמנים קשים, ומתעלמים מהשלישי שאין לו מילים כי יש לו מלא חרדות ופחדים. עם ישראל חי זה לא סתם סיסמה? וואלה כן, אל תגיד לי מה, זה אמיתי שאנחנו לא תמיד מאוחדים, אבל מי יכול עלינו כשאנחנו לא מפולגים? מה עברנו? שעות מלחמות ואינתיפאדות, מחבלים מתפוצצים במסיבות, חמאס יורים על סדרות, גירושים, מסעות צלב, רציחות, משרפות והשפלות, וגם אחרי כל זה עשינו נפלאות. הקמנו בעצמנו מדינה, נלחמנו עם אמונה, אבל מה שאף פעם לא חשבנו זה שיבוא יום שבו נלחם בתוכנו. וואלה כן, זה קורעת הלב, יהודי נגד יהודי וזה רק יותר כואב. כולנו פה אוכלים חרה, אז יאללה קדימה בוא נתאחד, נחבק כל יהודי חיבוק כואב, למה ככה ננצח כל אוהב. למה ככה ננצח כל אוהב. למה ככה ננצח כל אוהב. ואז פתאום ב7 באוקטובר, נסדים מכאבים מלחמה בין אחים, סוף סוף אנשים חושבים, מכניסים קצת פרופורציות לחיים, למה הם שמעו על מישהו שאיבד את ההורים, את האחיות והאחים. וואלה כן, זה קורעת הלב, יהודי נגד יהודי וזה רק יותר כואב. כולנו פה אוכלים חרה, אז יאללה קדימה בואו נתאחד, נחבק כל יהודי חיבוק כואב, למה ככה ננצח כל אוהב.